שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז מביא לכם קופסת לוט קרייט חודש אוגוסט חברים מעניין מה הם זממו לנו הפעם ושמו לנו פה אז בואו נפתח יש משהו מריק אנד מורטי שזה כבר טוב בואו נמצא רגע את הדף הזה שמספר על כל מיני דברים מגה קרייט מי שהיה מקבל את המגה קרייט היה מקבל מלא רובי נרף מגניב יש פה דברים ממש חמודים אוקיי, וואו טוב, אני אהבתי טוב, נתחיל מהחולצה דווקא לחולצה, מה כותבים לנו? Office Space T-shirt Office Space? משהו איזושהי סצנה איקונית שבה מפוצצים איזושהי מדפסת וואו, איזה גודל של חולצות נראה לי מגדילו אותם שזה ממש טוב טוב, נעשה את זה בצורה קלאסית הפעם נו לא הולך, לא יודע למה, או שבעצם כבר הלך. לא משנה, חולצה גדולה, כיפית, תכלת, מגדיב. נמשיך הלאה. יש לו פה משהו של הרלי קווין. אוקיי, זה יומן. חבר'ה, לא לעבוד עם סכינים בלי ההורים. אוקיי, בואו נראה מה יש לו כאן ביומן. כנראה שכלום. רגע, יפ, יומן ריק, טוב מאוד לאיורים ולציורים וזה ממותג לנו הרלי קווין חמוד, אוקיי ויש לו כמה דברים, יש לו סיכה זה קארדלי דוג קוריג' מה זה אומר לנו? מקרטון נטוורק, מי רוצה להגיד לי? שוב אני מפספס את הקטע של הסיכה הפעם תספרו לי בתגובות בואו נראה יפ מה אתם אומרים? מה זה? אוי, משהו שאני מאוד רציתי והיה כל מיני אופציות וקיבלתי את את האופציה של Wonder Woman האמת הייתי מעדיף סופרמן אבל גם זה טוב בואו נפתח חבר'ה, זה המחזיק הזה של הפלאפון מאחורה זה קטע מאוד מאוד כיפי מאוד פופולרי היום הנה, צריך להדביק את זה על הפלאפון מאחורה כזה והופ, זה כזה מתארך ואז אפשר להחזיק את הפלאפון בצורה כזאת וזה של Wonder Woman, חברים מגניב, דווקא מגניב ושומשי ואחרון חביב משהו מריק אנד מורטי יש לנו פה איזשהו פסלון כנראה נורא מגניב Quantum Mechanics כנראה שלא זה סכין אוזבקית שקיבלתי במתנה לצורך העניין חדה ועושה סאונד יפה וואו זה נראה פשוט קצצה המפלצת הזאת אוקיי יש פה מיני הרכבה לעשות אוקיי, מפלצת הולכת לפה מורטי הולך לפה רגע זה סטיופיד פרוף, אז אי אפשר לעשות את זה לא נכון טאדאם! איזה פסלון יפה יפה מתוך ריק אנד מורטי איזה מפלצת חמודה וואי זה הולך לקשט את העבודה שלי חבל על הזמן, יש פה גם לא מעט פירוט ואני אהבתי את כל הריר הזה שיש שם במפלצת מהפה מגניב פשוט, מגניב חברים וואו כן, אני, כן בכל קופסה כזאת אני מצפה ל... משהו כזה, זה פשוט מגניב, חמוד ואגב, חולצה נהדרת, היא גם שימושית יש לנו פה את הדבר הזה לפלאפון חולצה, בסדר כחולצה אבל הייתי מעדיף משהו אחר עליה יומן נחמד המחזיק טלפון הפסלון מגניב בקיצור, קופסה, סוף הדרך אם אתם שואלים אותי אז חברים, מה אתם חושבים על הקופסה הזאת של הלוט קרייט חודש אוגוסט, האם אהבתם, לא אהבתם, מה המוצר שהכי אהבתם פה, תרשמו את הכל בתגובות למטה אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, אם אתם רוצים להירשם לקופסה כזאת משלכם יש לינק בפירוט של הסרטון, אם תירשמו ממנו, תקבלו הנחה וגם אני הנחה כולם ירוויחו, אני הנחה, כן, נשמע טוב כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי, תירשמו לערוץ ביי, ניפגש בסיקור הבא בלגלתי קצת את הסדר, נכון?